אנחנו מבינים פה מדברי הנחל נובע מקור חוכמה, נפוך דף. כאשר האדם הולך לעסקים שלו, לעניינים שלו, לכל צרכיו, לפעמים יש לאדם עיכובים בדרך. גם בנסיעתו, גם בפרנסתו. אומר רבי נחמן ברסלב, הקדוש ברוך הוא יש לו המון שלוחים שדרכם מנהיג את העולם. כמו שהסברנו בתחילת השיעור. ולכן ברגע שאדם יוצא לדרך ורוצה להצליח בענייניו, אז אם הוא שומר על ברית הקודש, כל הכוכבים והמזלות מהירים לו בדרך לטובתו. ועכשיו נבוא ונקרא מדברי רבי נחמן ברסלב, איך הוא מסביר איך כל הדברים וההצלחות בחיים של האדם קשורים בברית. ממשיך הרב ואומר, ודע שהאיסורים שיש לאדם בדרכים היא בסיבת גלגלי הרקיע. אומר רבי נחמן ברסלב, האיסורים שיש לאדם בדרכים, במה שהוא רוצה להצליח בדרכים שלו, זה בגלל גלגלי הרקיע. כי אין לך דבר מלמטה שאין לו כוכב מלמעלה. יש כוכבים שמגדלים מיני הסבים באיזהו מקומות שהם מהירים, ויש שהם מחייבים שיהיה בדרך בני אדם במקומות שהם מהירים. יש מחייבים שמדבר, יש מחייבים שיהיה בישוב במקומות שהם מהירים. ולפי ההתנוצצות הכוכבים על המקום, כן המקום מתנהג. אומר רבי נחמן ברסלב, רבותיי, יסוד גדול ביותר. תדע לך שאיך שמתנוצצים הכוכבים בעולמות העליינים באותו מקום שאתה נמצא, ככה המקום אצלך יתנהג, כמו שאומרים רבותינו, השעה עומדת לו. לפי ההתנוצצות של הכוכבים על המקום, כן המקום מתנהג. אם הכוכבים והמזלות בעולמות העליונים מהירים על אותו מקום שאתה נמצא בו, אז יהיה לך הצלחה במה שאתה עושה. אם הכוכבים למעלה חשוכים, אז מה שאתה תעשה לא יעזור כלום. והכל תלוי בברית, בבחינת אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה זה חוקות שמיים וארץ? כל הגלגלים והמזלות לא מהירים לאדם שפוגם בברית הקודש. וזה שכתוב כל הדרכים בחזקת סכנה. מה פירוש כל הדרכים בחזקת סכנה? בחזקת סכנה אומר, תראה מה זה ירן הצדיק. כל הדרכים, כשאדם יוצא לדרך ורוצה להצליח בביזנס, בעסקים או בכל דבר שהוא רוצה בחיים שלו, בחזקת סכנה. מה הכוונה? כתוב על בלעם הרשע ועל החמור שהוא שכב איתה. מה כתוב? האסכן הסכנתי. אומרים רבותינו, מה זה האסכן הסכנתי? אומרת הגמרא בסנהדרין שהיה עושה מעשה אישות עם מי? שוכב עם הבהמה שלו, עם החמור, עם האתון. אז זה הכוונה, אומר רבי נחמן ברסלב, כל הדרכים בחזקת סכנה. מה הכוונה? סכנה, הכוונה, האסכן הסכנתי. כלומר, שאם הוא פוגם בברית הקודש, מה קורה לדרכים שלו? נקראים במה? חזקת סכנה, הכל נהיה סכנה, הכל נהיה קשה, הכל נהיה סלט המטבוחה, פתאום דברים נתקעים בחיים של האדם. אומר רבי נחמן ברסלב שזה הכוונה, הדרך תלוי בשמירת הברית. אתה רוצה לדעת, לצאת לדרך, להצליח בעסקים, בביזנס, בכל דבר שאתה עושה בחיים שלך, היסוד מאיר את כל הכוכבים והמזלות, ואז האדם, רבותיי, יש לו הצלחה וסייעתא דשמיא בכל מה שהוא עושה. מה אנחנו מבינים פה, רבותיי, מדברי הזוהר וההסבר של רבי נחמן ברסלב? כל ההצלחות של האדם, מה הם תלויים, רבותיי? בשמירת הברית.